ביצוע נהדר כמו שלך. את תהיי זאת שתמשיכי למסע. האמנת? האמנת שרמי יבחר בה? חשבת שאת תנצחי את הדו-קרב הזה? את האמת, זה לא להישמע זה. אני לא היה לי מושג. אני קיוויתי והתפללתי. אמרי הייתה תחרות, זה היה תחרות קשה, באמת. הוא טוב, הוא זה ככה יהיה מלאי בחזרות, וככה הרגשתי שאולי לא טובה מספיק, ואולי... אבל... עוד הריח שלך עליי מתבור, ועוד הטעם שלך בפה. הרגשת שזה היה הביצוע שיעביר אותך לשלב הבא, לשלב ההופעות החיות? אני אהיה כנה, ואני אגיד שזה שיר שפחות הייתי אולי בוחרת לשיר אותו, אבל רמי עשה עיבוד פשוט מדהים, והוא הפך את זה למשהו שאפשר ככה להגיש ולבצע הגשה שתהיה קרובה אליי, ופשוט נהניתי. משהו בראש בזמן הביצוע הזה? עובר שנייה לפני. באותו רגע אני לא חשבתי על כלום. מה אמר? לשיר את הטקסט ולחיות את הרגע, אבל בלפני עובר מלא דברים. המון דברים שאנשים אמרו לי. פידבקים חיוביים, המון חיזוקים עצמיים. אני עובדת המון על עבודה בראש, ונמאס להיות זמרת ליווי. עם כמה שהכי כיף לי בעולם עם שלומי, אני רוצה לבוא קדימה. עברים לבנים. יש איזה משהו שאת יכולה לומר שרמי קליינשטיין לימד אותך? רמי, הוא קודם כל גרם לי להרגיש הרבה יותר בנוח, וזה משהו שאצלי הוא נאמבר וואן. הוא לימד אותי להילחם על זה. זאת אומרת, הוא באמת נתן טיפים של זה הרגע שלך, תלחמי על זה, תנית כל מה שיש לך מבחינת הקול שלך, מבחינת שפת גוף שלי, הכל היה שם מאוחד כדי לעבור את השלב הזה. יש אמנם מנטור שבחר בך, אבל לפחות מנטור אחד שלא אכזבת, וזה שלומי שבת. תודה לאל שלא אכזבתי את שלומי. את יודעת, זה היה קצת לא נעים. מאוד לא נעים אם הייתי צריכה, זה סוג של כישלון כזה אם לא, אבל כל הטובה יסתדר טוב, וזה כיף.